לנו היום זכות גדולה נפלה בידיי לעבוד עם השף המדופלם, השף הגדול ביותר בעולם, לא בעולם, בישראל. ש... אתה מוכן, טמבל? כן, בוקר בוס. טוב. בוקר טוב. אני היום מלמד אותך איך להיות שף גדול. אתה תהיה שף מפורסם מבוואריה עד הרי המוס. בשביל להיות שף גדול צריך להיות אדם גדול. ובגלל זה צריך לשמור על סודיות. זה המרכיב הסודי שלי. אני לא יודע ממה הוא עשוי, הוא סודי, אף פעם המשפחה לא גילו לי. זה זורקים למחבת ראשון. אני אלמד אותך איך עושים את הקומפו דיסק, או כמו שקוראים לזה בישראל, קומפק דיסק. והמרכיבים, קמח, בערך ככה. יפה. עשיתי את זה טוב, ככה? יפה מאוד. קח שתי ביצים, עכשיו אל תנסה את זה, גם אתם אל תנסו את זה בבית, זה מאוד מסוכן אם לא יודעים איך לעשות את זה. שים לב, ככה. ואחת מהבית, זה ביצה מיוחדת, היא גדלה אצלי שנים, להתראות במלא. יופי, וכך. מצוין. יפה, אתה תעשה את זה נורמלי. על זה אנחנו מוסיפים, עוד לא גמרת? על זה אנחנו מוסיפים קצת שמן זית. טיפ-טיפה לא להגזים. וזה רוטב מיוחד שסבתי הכינה אותו. זה שמים ממש טיפ-טיפה, עוד פעם לא להגזים, שזה לא יהיה טעם שולט, כן? נהדר. עכשיו לוקחים את הכף, קח את הכף.